בסרטון חדש ומגניב של אנשים משוגעים בחדר כושר. בואו נצחק קצת, נראה דברים מוזרים שאנשים עושים, ונסתכל ונגיד לעצמנו מה הם עושים ואיך הם עושים את זה, ולמה הם לא קוראים למדריך שיעזור להם. אוקיי. מה הוא מתאמן בקראטה? מסכן עייף. היה לו שבוע קשה. מה זה הדבר הזה? וואו. טמטום בשלמותו. פייק פוס! אוי, לא. אנגן, כמו. אוי, לא. אוי, לא. אוי, לא. This is spinal. אהבתי. מסכן שבר את הגב, קשה לראות אנשים כאלה עושים את הדדליפט העקום הזה. That's a big no in my book. To be or not to be. Not to be. מה זה? זה אשכרה תחרות כאילו שהוא מרים את המשקל מהמקום הזה? What the fuck, כאילו זה לא אמור להיות דדליפט אביתי שאתה מרים מהרצפה ולא מאיזה מגבעה של 80% שתכלס 20% אתה מעלה למעלה? מה אנחנו יודעים? מה? על העולם הזה? כלום. זה ראינו? בסדר, מכין אוכל? כן. זה מזכיר לי שהוא הכין את האוכל, את אלה שמשקשקים את השייק ממש אחרי האימון והולכים הביתה או לא משנה לאיפה, כי הם מפחדים שהשריר שלהם יאבד, שהשריר שלהם יברח פשוט, כי הם לא שתו מספיק חלבון ישר אחרי האימון, אז אותו עיקרון. וואו, החזה שלו התפתח, יהיה לו חזה של שוורצנגר עם התנועה הזאת והטכניקה והמשקל והכל. או יש, פאוור. מה זה? מה זה? Oh my god. זה אפילו לא קלין. יש קלין, אבל זה לא קלין. זה משהו לא מזוהה. וואו, איזה הקשתה, אוי כבוד. זה אנשים שלא ימדו, רבותיי, זה אנשים שהם חושבים שהם עושים טכניקה נכונה וזה לא נכון בכלל והם לא מוכנים לקחת שום דעה מאף בן אדם, לא משנה עד כמה היא נכונה. ומה זה התרגיל הזה? אנחנו לא יודעים. כנראה בדוק הוא קנה את זה בערוץ הקניות הישראלי ובגלל זה הוא קיבל את זה מקולקל לגמרי, אבל בבקשה, בבקשה לא לקנות בערוץ הקניות. סתם צוחק. מה זה, הוא רוקד את המקרנה באמצע סט? אתם רואים? ברגע שאתם רואים את המוטות בטיחות בכזה גובה, אתם יודעים שהטווח תנועה שלו הולך להיות על הפרצאוף. מעציב את כולנו לראות סקוואט כזה מהפך. זה אגו רבותיי, זה אגו של משקולות ענקיות שאנשים מנסים להרים בתנועה לא נכונה, לא יודעים מה הם עושים ולא מקבלים דעות מאנשים אחרים. כמו שהוא עושה שם את הקרביטרון הזה, לא יודע באיזה תנועה הוא עושה את זה, אבל בסדר. מה הוא רוצה להרוג את עצמו? מה זה? זה שוק של להתעלות ברמה חדשה לגמרי. שרוצה לאמן את השריר צוואר בצורה כלשהי. או שאולי כאילו מישהו מטייל איתו כמו כלב והביא אותו למכון כושר. גם יכול להיות. אתם רואים? יש לו את החגורה, את השרשרת. אז הוא שם אותו שמה שהוא יחכה. כמו כלב. למה כולם מסתכלים עליו אבל? מה? כאילו, מסתכלים עליו בקטע של הרצה או בקטע של אתה מפגר? מעניין. מעניין אותי מאוד. יכול למות בטעות. מה זה? מה זה היה? טוב, בסדר. כולו לבוש נייק כמו איזה רוסי.
בואו נראה האם הוא יצליח להרים את השיא העולמי הזה של... לא יודע אפילו כמה פלטות יש, 9, 10 בואו להרים את זה אפילו מעמוד נראה לי. הוא מחליק כאילו, הוא מחליק כמו מגלשה בשפעים ונהנים על הספסל ואז הוא פשוט מחזיק וזהו, עוזב ומחליק עוד פעם. ירים, ירים, תרים אולי משהו? לא? אז לא. בסוף הוא לא הרים חברים, מה לעשות, הוא לא הצליח, אבל אנחנו נתראה בפרקים הבאים.